חובר חנון, חטאנו לפניך, הם עלינו אשרנו, לדוד אליך אדוני נפשי אשא, אלוהי, בך בטחתי הלבושה, על ירצו יבאי לי, גם כל קרוביך לא יבושו, בושו הבוגדים ריקם, דרכך אדוני יודעני, אורחותיך למדני. מדריכני ועמיתך, ולעמדני את האלוהי אשרי, עוד חכיבתי כל היום. זכור רחמך אדוני, וחסדך כמו למימה, חטאות לעורי ופשעי. אל תזכור, חסדך זכור לי אתה, חטאות נעוריי ופשעיי. אל תזכור, חסדך זכור לי אתה, לבד עומך אדוני. טוב וישר אדוני, על כן יורך חטאים בדרך, דרך ענבים במשפט, מלמד ענבים דרכו. כל אורחות אדוני חסד ואמת, ירוצה להביא לי טוב עדותם. למען שמך אדוני, סלחת לעבוני כי רב הוא. מי זה האיש ירא אדוני, יורנו בדרך ימחר. פשעו בטוב תלין וזרעו ירש הארץ. תודה אדוני לרעם, ובריתו להודיעם. עיניי תמיד אל אדוני, כי הוא יוציא מרשת רגליי. פן אליי וחונני, יעין ואני אני. פן אליי וחונני, יעין ואני אני. צרות נבב ירחיבו, ממצוקותיי יוצאני ואולי ואמני. שא לכל חטאותיי, ואויביי כי רבו, ומשנאת חמס הנעוני. שומר נפשי והצילני, הלבוש קרתי לבך, טוב ביושר יצרוני. חיוויתי לך, ואלוהים את ישראל מכל צרותיו, ואוהבתי את ישראל מכל עוונותיו. אדוני אלוהי ישראל, שומר חרון אפיך, וינחם על עמך.